שלום וברכה. המדרש תנחומה בפרשה שלנו, פרשת ניצבים, יתר דיוק מחוברות, ניצבים וילך, אבל על כל פנים מדרש תנחומה בפרשת ניצבים, אומר לנו כך, וכן אתה מוצא כשביקשו לפרוק עול שבועתו בימי יחזקאל, מה כתיב שם? באו אנשים מזקני ישראל לדרוש את השם. אמרו לו, בן כהן הקונה את העבד, מה הוא שיוכל בתרומה? דהיינו, עבד של כהן, על פי הלכה אוכל בתרומה. אם כן, אם כהן קנה לעצמו עבד כנעני, אוכל או לא אוכל, אמר להם אוכל. אמרו לו, אבל אם חזר כהן ומחרו לישראל, הכהן די, מחר אותו לישראל כבר את העבד שלו. לא יצא מרשותו, הרי ברור שיצא מרשותו, אתה לא אוכל יותר בתרומה. אמר להם, אין, ודאי, זה כך. אמרו לו, אף אנו כבר יצאנו מרשותו, נהיה כאומות העולם. אמר להם יחזקאל לישראל, והעולה על רוחכם היו לא תהיה. ואומר חייני, נאום השם אלוקים לא ביד חזקה וגומר. אמר להם, כל זמן שלא מחרו, ברשותו, ואתם לא נמכרתם בדמים. שנאמר כי כה אמר השם, חינם נמכרתם. למענקים אותך וגומר, שלא אחזור בדבר שנשבעתי לאבותיכם, ולא איתכם לבדכם, זה הפסוק בפרשה שלנו, בתחילת ניצבים, ולא איתכם לבדכם, אלא אף הדורות העתידים לבוא, היו שם באותה שעה, שנאמר כי את אשר ישנו פה, אמר רבי אבאו בשם רבי שמואל בר נחמני, למה כתיב כי את אשר ישנו פה וגומר, ואת אשר איננו פה, לפי שהנשמות היו שם, ועדיין גוף לא נברא. עד כאן דברי המדרש תנחומה. והיינו, המדרש תנחומה בא ואומר לנו שבימי יחזקאל מדברים תחרי החורבן. אז אמרו ישראל יחזקאל, אם הקדוש ברוך הוא יקים את בית המקדש, אז הוא עזב אותנו, גמרנו, כל העסק נגמר. מה שייך עבודת השם בלי בית מקדש? היום יש לנו יודעים, הכנסיות, מדרשות, אבל כל עבודת השם בזמן הנביאים התרכזה מסביב למקדש. הקדוש ברוך הוא החריב את היכלות, אמרנו, זרק אותנו. אם כן, כמו אותו הכהן שמכר את עבדו למישהו אחר, אמרנו, אין קשר יותר. אז אם כן, אנחנו לא צריכים להמשיך לעבוד את השם יותר. אומר להם יחזקאל, לא, אתם טועים שני טעויות. טעות אחת, זה לא נכון שהקדוש ברוך הוא עזב אתכם. נכון באמת שהעניש אתכם קשות, הגלה אתכם הארץ, את המקדש וכו' וכו', אבל לא עוזב אתכם, הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב את עמו ישראל. טעות שנייה לכיוון ההפוך, גם אתם לא יכולים לעזוב אותו. תראה לפרשה שלנו, פרשת ניצבים, עברתם בברית השם בעדתו, אם כן נשבעתם, אי אפשר להפר את השבועה. שבועה, נשבעתם שבועה נצחית, לא לדור, לא לדור שלכם נשבעתם בלבד. את אשר ישנו פה עמנו היום, ואת אשר איננו פה עמנו היום, לדורות נשבעתם. שואל בספר עקידת יצחק, איך העסק הזה עובד? אנחנו יודעים, אדם פרטי, אם הסבא רבא של הסבא רבא שלו נשבע שבועה או נדר נדר, זה לא מחייב אותו, מה זה קשור? הוא לא יודע מי זה בכלל, עברו דורות, וכן הלאה, הוא לא מחייב. למה פה זה מחייב? האמת שזה לא מדויק, כי זה באדם פרטי, אבל עם קבוצה שלמה, קהילה שלמה, עדה שלמה וכן הלאה קיבלה משהו, ואז המחלוקת גדולה בראשונים ובאחרונים, אם זה מחייב את הדורות הבאים ואין אפשרות לצאת מזה, או שזה לא בהכרח מחייב את הדורות הבאים. אז אני לא נכנס לזה, לא יודע מה עקידת יצחק פוסק בשאלה הזאת, כי לא, הוא לא השאיר לנו ספרי הלכה, למרות שברור שהיה גם גאון ההלכה, אבל לא בזה הוא מתעסק. אבל על כל פנים אני מבין שהשאלה של עקידת יצחק היא ברמת העיקרון. למה באמת מה שעשה איזה הב קדום לפני דורות, מה זה מחייב אותנו? אנחנו אפילו לא יודעים מי זה. האם בדורו של יחזקאל מישהו בכלל ידע מי היה הסבא רבא שלו מזמן משה רבינו? ודאי אף אחד שלו לא יודע. אני זוכר בשעתו שהרב אלישיב זצ"ל נולד לו בן של מי, אז בתור איש הלכה, הוא טרח להגיד, הוא קשר לי לעדות, כן? מה? ורבו דורות, אין קשר. אז מדוע? מה הסמרה בדבר שמה שעשו אבותינו לפני דורות, על סמך מה זה מחייב גם אותנו? אומר בעל עקידת יצחק, נראה שזה בדיוק מה שהרגיש בעל מדרש תנחומה, הרגיש בשאלה הזאת, ונראה שנתן לתשובה.
כי אומר בעל המדרש תנחומה, ולא איתכם לבתכם, אלא אף הדורות העתידים לבוא, היו שם באותה שעה, שאמר את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה עמנו היום. והיינו, כמו שאנחנו אומרים שכל עם ישראל לדורותיו, כל נשמות ישראל עמדו על הר סיני, גם בברית, בערבות מואב, גם אותו דבר, אומר המדרש תנחומה, כל הנשמות כולם עמדו שם. אז ממילא זה מחייב, הם היו שם בעצמם, והסכימו בקבלת הברית הזאת. אלא שטוען העקדת יצחק שזה לא מספק, כמו שהמדרש תנחומה לבד עומד על כך, ועדיין הגוף לא היה. כן, הנפשות היו שם, אבל לא הגופות היו שם. לפי שהנשמות היו שם, ועדיין גוף לא נברא. כן, הגוף היה שיברא, יבלד, וכרגע אין גופות. אם כן אומר עקדת יצחק, אז משהו פה לא הולך. הרי מי מקיים את המצוות? לא הנשמה, הנשמה מרוויחה מקיים המצוות. מקיים את זה, זאת הגוף. את התפילין אתה לא קושר על הנשמה, קושרים תפילין על הגוף. המצוות הגדרתם חובת הגוף. אז אם זה הגדרתם, אז מה, איך יכול להיות שהנשמות עומדים שם בערבות מואב, ונשבעים, מקבלים על עצמם, בעלה וברית ובשבועה, וזה מחייב את הגופות, מה הצדק כאן? הנשמה לא צריכה לעשות את זה בכלל. היא תרוויח מזה כמובן, הגוף צריך לעשות. איפה הצדק? איפה היושר? מה דרית שלנו? לא פר? מה אתה מתחייב על חשבוני? איך ייתכן? וכן הלאה. לכן כתוצאה מזה, אומר בעל עקדת יצחק, שאנחנו לא מדברים פה על שבועה במובן הרגיל, אלא כמו שאדם נשבע ומחויב לדבר, כך מהותם של ישראל, זה משמעות הברית, מהותם של ישראל שהם מחויבים לבורא, והם אף פעם לא עוזבים אותו. הוא בא ואומר, אנחנו יודעים, רוב בני אדם לא מתאבדים, יש לפעמים אנשים שמתאבדים, יש אפילו בעלי חיים שמתאבדים, אבל רוב בני אדם, רוב בעלי החיים, טבוע בהם המשכיות המין, הם לא עושים את הדברים האלה. זה טבוע באופן מהותי, כך אצל ישראל, טבוע באופן מהותי שהם מחוברים לבורא ולא עוזבים אותו. הוא בא ואומר שם, נכון, יש מספיק אנשים מישראל שלא בדיוק שומרי תורה ומצוות, אבל ברוב המקרים הם לא כופרים, הם לא שומרים כל מיני סיבות, קשה לו, הוא לא יכול, לא מצליח, לא הרגידו אותו, הוא לא חשב על זה יותר מדי, הרבה תירוצים יש וכן הלאה, אבל לא עומד כפירה מאחורי זה, במהותו, בפנימיותו, יש בו אמונה בהשם. לפעמים קורה, יש, כמו שיש לפעמים קורה, אנשים מתאבדים, לפעמים קורה שיש באמת כופרים שיוצאים מכלל ישראל, אבל אלה המקרים היוצא דופן, לא מהם אנחנו מסיקים, אבל כשמסתכלים על האומה, על עם ישראל ככלל על האומה, עם ישראל במהותו מחובר לבורא יתברך, הוא מקושר אליו, זה משמעות הברית והשבועה, שיש קשר אליו. עם ישראל בכללותו, על ידי זה ניתן לבאר פסוק בפרשה שלנו בהתחלת הפרשה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם בגומר, כל איש ישראל, מה כפל הלשון? כתוב בהתחלה כולכם, כולכם, זה כל איש ישראל. למה צריך לכתוב פעמיים אותו דבר, כולכם, כל איש ישראל? רגילים המפרשים להסביר את הפסוק הזה בעזרת התז. התז, בלכות ראש השנה, אומר הרי בתפילה אנחנו אומרים, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. שוב, למה כפל? למה על כל העולם כולו? לא, על כל העולם. למה כולו? אני נדמה לי שיש נוסעות, אבל על כל פנים. הנוסעה הרגילה, מלוך על כל העולם כולו. למה על כולו? אומר התז, כי אנחנו יודעים שיש לנו כלל הלכתי רובו ככולו. אומרים בתפילה, לא, אנחנו לא חושבים מלוך על כל העולם כולו במובן רובו ככולו. לא, מצפים שהעולם כולו עד הסוף יהיה מתוקן לגמרי. כל העולם לא רובו, כל העולם כולו. גם כאן אם כן, אתם ניצבים היום כולכם, לא כולכם במובן של רובו ככולו, אלא כל ישראל, ממש כולכם. אבל בעקבות דברי בעל עקדת יצחק, אפשר להוסיף קומה, שאומר בעל עקדת יצחק, דהיינו, אתם ניצבים היום כולכם, אבל אנחנו יודעים שלא תמיד כולנו ניצבים. לפעמים יש אנשים שניצבים, ויש רוב האנשים, אבל יש מיעוט שמה לעשות, שפורשים מן הכלל, אבל אנחנו מסתכלים על האומה כאומה, לצערנו קורה לפעמים, אבל עם ישראל כעם, כל איש ישראל, עם ישראל כעם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם.
ומחבר אותנו גם לגמרא במסכת חגיגת אבב. הגמרא שם באה ואומרת שרבי יהושע בן חנניה נמצא לפני הקיסר. אנחנו יודעים במקורות אחרים שרבי יהושע בן חנניה מלבד גדולתו העצומה, היה לו כישרון להתפתח עם המינים, ידע תמיד לענות להם תשובות נכונות וכן הלאה. אז אם כן, רבי יהושע בן חנניה נמצא לפני הקיסר, ויש שם במיזמין אחד. אם כן, מראה המין, סימנים לרבי יהושע בן חנניה, עם שהקדוש ברוך הוא החזיר את פניו ממנו. מהמפרשים שם עולה שכנראה היה מקובל בשעתו שאנשים שהיועצי המלך הם לא דיברו יותר מדי. לבטא שהם חכמים ובאמת יודעים לייעץ, אז לא צריך לדבר. אומרים רבע מילה, חצי מילה, ואומרים גם את זה לא, מראים סימנים בידיים וכדומה. זה מראה שהם אכן באמת ראויים להיות יועצי המלך. לא צריך לדבר יותר מדי. מראים משהו קטן, הכל בסדר, הכל מובן. אם כן, מראה אותו מין לפני רבי יהושע בן חנניה, עם שהקדוש ברוך הוא החזיר פניו ממנו. אומר רבי יהושע בן חנניה, לא נכון. עדיין ידו נטויה עלינו, שנאמר, ובצל ידי כיסיתיך. אם כן, המלך רואה את השיחה, את הדו-שיח הזה, בסימנים, ברמזים. שואל המלך לרבי יהושע בן חנניה, מה הנושא? מה אמרת לו ומה הוא ענה למה הוא אמר לך ומה? ואתה אומר, הוא אמר לי, עם שהקדוש ברוך הוא החזיר את פניו ממנו. ואני עניתי לו, לא נכון, עדיין ידו נטויה עלינו. טוב, פונה המלך לאותו מין, שואל אותו, מה הדו-שיח אומר לו? אמרתי לו, עם שהשם החזיר פניו ממנו. ומה הוא ענה לך חזרה? לא יודע, לא הבנתי מה הוא אמר לי. אמר לו, אז איך אתה יועץ שלי? אם אתה לא מבין מה שנותרה ברמז, אז אתה לא אמור להיות הרומז שלי, אתה לא אמור להיות כאן. אם כן, נוציא אותו והרגו אותו. אם כן, מגיע לו. אבל על כל פנים, לענייננו, אומר רבינו הרב צבי יהודה, מה ההבדל בין האדרין ולאפה לאסתר פנים? אסתר פנים, הקדוש ברוך הוא כן מסתכל עלינו. אנחנו לא רואים את זה, פוסה מסכה. אנחנו לא יודעים, הפסוק לא אומר שהשם מחזיר פניו, אין פסוק כזה. הכתוב והנוכי, בזה אנחנו קודם דיברנו פסוק ניצבים. עכשיו גנב וילך, הפרשה כאילו מחוברת, ניצבים וילך. אם כן הפסוק אומר וילך ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. אסתרת פנים, זה כן. יש מסיר מסך, אנחנו לא רואים שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אבל הוא מסתכל לכיוון שלנו, לעולם הוא לא חלילה מחזיר פניו ממנו. תומין, הוא בא וסילף, עושית משהו שלא כתוב בפסוק. עם שהקדוש ברוך הוא החזיר פניו ממנו. עונה לו רבי יהושע בן קורחה, לא נכון, עדיין ידו נטויה עלינו. גם כאן אומר הרב צבי יהודה, מה ההבדל בין יד חזקה לבין זרוע נטויה? יד חזקה, אתה נותן מכה, מבטא מיידי, לא מבטא את הזמן. נותן מכה, חזק, בכוח, נותן אופן מיידי. זרוע נטויה, יש הבדל כלשהו, הבדל קטן אולי, אבל הבדל של זמן. אתה מרים את הזרוע, כשתרד המכה תנחת. אז יש הבדל, זה לא מיידי. אומר לו רבי יהושע בן קורחה לאותו מין, לא רק שהקדוש ברוך הוא לא החזיר את פניו ממנו, אלא עכשיו, לא לעתיד, עכשיו, ברגע זה, מידי, עוד ידו נטויה עלינו. בספר כל דוד שהזכרנו אותו פעם שעברה, אומר שאפשר לראות את זה, לפרש כך את הפסוקים בתהילים פרק י' לגבי הרשע, אמר בליבו שכח אל הסתיר פניו, בעל רעה לנצח, הרשע טוען, שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו מעם ישראל. וכן, אנוכי אסתר אסתיר, לא סתם מסתיר, בא לרעה לנצח, הסתרה גמורה, כמו החזרת הפנים, לא רואה לחלוטין, לא הסתרה זמנית, בא לרעה לנצח, בניגוד לפסוק שאומר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא, לא לנצח חלילה בכך. אם כן, באה התשובה, קומה השם, אל נשא ידך, תרים את היד, תראה לכולם שעדיין ידך נטויה עלינו. וכן הלאה. אם כן, מתברר לנו מכל הדברים האלה, שהקשר בין ישראל לבורא הוא קשר מהותי, ולא שייך בכלל שעם ישראל יעזוב את הבורא. עם ישראל יש אולי יחידים, קורא דברים, אבל עם ישראל כעם, זה דו-סטרי, תמיד השגחתו של הבורא עלינו, ותמיד תמיד, אנחנו מחוברים לבורא, העם ומהותו תמיד מחובר. שמה תגיד, יש לנו תעודת ביטוח? אם ככה, אז לא נורא אם נחתה פה, נחתה שם, כן נחזור בתשובה, לא נחזור.
יש לנו הרי הבטחה, ברית, שבאופן מהותי, הקדוש ברוך הוא איתנו, באופן מהותי, אנחנו לא עוזבים אותו. התשובה לא, בדיוק להפך. כיוון שזה מהותי אצלכם, אז זה מחייב אתכם עוד יותר. כי מה עומד מאחורי המהות הזה? שלכם יש את הכלים הענקיים. אומר רבי ישי בספרו הדרך אליהו, הוא רוצה לדרוש סמוכים. בסוף פרשת כי תבוא, כתוב שם, למען תשכילו את כל אשר תעשו. לעומת זה הפרשה הבאה בתור מיד, היא פרשת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם. מה הקשר? למה מיד שנגמרת פרשת כי תבוא, אנחנו נפגשים בפסוק הזה בפרשת ניצבים? אומר הבן איש חי, מצטט הזוהר הקדוש על הפסוקים בתחילת איוב. ויהי היום, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם. ויבוא גם השטן לתוכם. מה זה ויהי היום? היום בה"א הידיעה. יום ראש השנה, יום הדין. אז מובן שכולם הגיעו, ויבואו בני האלוקים להתייצב. ואם זה יום הדין, גם המקטרג נמצא שם. ויבוא השטן, גם הוא מגיע לשם. כולם נמצאים ביום הדין. אבל למה ויהי היום? מביא שם הבן איש חי, שוב פסקה נוספת מהזוהר הקדוש. לא ראיתי בפנים, אבל אני מאמין לו. אם כן, פסקה נוספת, שאומות העולם דנים אותם בראש השנה בלילה. ישראל דנים אותם בראש השנה ביום. למה? מה זה משנה? מה ההבדל? עוד חצי שעה, עוד שעתיים, לילה, יום? מה זה כל כך עקרוני? אומר שם, לא, ודאי יש הבדל. למשל, למלך שהזמין בני עיר מסוימת לבוא אליו. הוא צריך אותם לאיזה עניינים. טוב, העניים שבהם, מה הם צריכים? תרמיל, עם קצת אוכל, הולכים, לא מחכים יותר מדי. אבל העשירים שבהם לא יבואו סתם כך, הם צריכים להביא מנחה למלך. הם מתעכבים, מחושבים, איזה מנחה להביא? איך לארגן אותה, צריך לארגן וכן הלאה. לוקח זמן, אומות העולם לא עוסקים בתיקונו של עולם. הלוואי שהם לא יעסקו בקלקולו של עולם. תפקידם לא לקלקל. אבל עם ישראל שיש לו תורה ומצוות, הוא מתקן את כל העולמות כולם. לכן, לבני ברח, לנוכרים, לא צריך לחכות. נגיע יום הדין, נגיע לילה, יתחיל יום הדין, דנים. אבל ישראל שמסוגלים לתקן את כל העולמות, היא לא דן אותה מיד, אתם אפשרויות לתקן, נחכה להם, יש אפשרות. לכן אתם ניצבים היום, אם כן, בגלל שתשכילו ותשכילו את כל אשר תעשו, אתם מבינים את המשמעות של מה שעושים. אתם משכילים את זה, מבינים את זה שכל תיקון העולמות תלוי בכם. לפיכך, אתם ניצבים היום, לא בלילה, ביום אתם עומדים לפני השם, ודפקה יאפשרו לכם עדיין להשלים ולתקן וכן הלאה וכן הלאה. הדברים האלה יכולים להתחבר גם לדברי הרמב״ם, דהיינו שלפי זה אנחנו רוצים להגיד שלא רק הקשר בין הבורא לישראל ובין ישראל לבורא הוא מהותי, אלא גם התשובה נמצאת במהותם של ישראל. ברור שישראל יעשו תשובה בסוף, אולי ייקח זמן, אבל זה יקרה בסופו של חשבון, שהרי אנחנו יודעים שלכאורה הפירוש היותר פשוט ברמב״ם, שהוא לא מונה בכלל מצווה תשובה. הרמב״ם בהלכות תשובה, וגם בספר המצוות, בשתי מקומות, מנסח שכאשר האדם יחליט לחזור בתשובה, יש לו מצווה להתוודות. משמע שהמצווה להתוודות, הוא מחליט לחזור בתשובה, אתה יכול לא להחליט, אין לו מצווה להחליט. אם הוא יחזור בתשובה, זה כברור שהוא צריך לעשות את זה, שהרי ברור שאסור לאדם לעשות עבירות, אז לא לקלקל. אז אם יש הזדמנות לתקן, ברור שהוא חייב לנצל אותה. אבל הוא לא מונה את זה כמצווה, את הבידוי הוא מונה כמצווה. אז נכון שמהקדמה שלו בתחילת הלכות תשובה, אפשר להבין שהמצווה בשני חלקים, גם התשובה זה גם הבידוי, אבל קשה לבוא ולהגיד שהרב המדייקן לא דרך בשתי מקומות, וכאשר בהקדמה לא חייבים לקרוא אותו כך. לכן נראה שהפירוש היותר פשוט, הרב המת לא מונה מצוות התשובה, מונה את מצוות הבידוי. יש הרבה דיונים למה ומדוע לו, אבל זה הנתון. וגם כן, בספר המצוות לרס"ג, מהדורת, עם הביאור של הגליטרלה, הוא מראה שיש שיטה כזאת בגאונים. אז אחרי שאנחנו כבר יודעים שיש שיטה כזאת בגאונים, מאוד מסתבר לקרוא גם את הרמב״ם כך, שזה בעצם המקום שלו. וההוכחה השלישית היותר נכבדת, שבהלכות תשובה, פרק ז' הלכה א', כותב הרמב״ם שכל הנביאים ציוו על התשובה. מה פירוש המשפט הזה, כל הנביאים ציוו על התשובה? הנביאים ציוו, התורה ציוותה על התשובה, הפרשה שלנו, וילך, ושבת עד השם אלוקיך, כי המצווה הזאת לא נפלט ולא רחוקה ממך. הרבה ראשונים מסבירים את זה על מצוות תשובה,
אז התורה ציפתה, הקדוש ברוך הוא ציפה, משה רבנו ציפה, מה זה כל הנביאים? אבל הדברים מתחברים למה שאנחנו אומרים, נביא באמת לא פוסק מצוות, אלא המצוות שאין הנביא, שאין נביא רשאי לחדש דבר. הוא מסמא על התשובה לא במובנה הלכתי של מצוות, אלא מזרז, מצווה את עם ישראל להתנהג כך. אבל באמת נכון, הנביאים מצווים על התשובה. משה רבינו לא, כי לפי הרמב״ם הפסוק ושבת עד השם אלוקיך זה הבטחה, זה לא מצווה, כי המצווה הזאת לא נפלטי ולא רחוקה ממך, הוא לא דורש את המצווה התשובה, אלא על המצווה של הפרשה, אתה כבר מזהיר אותם ולשמור אותם. כל המצוות האלה תשמור אותם, לא נפלט ולא רחוקה היא ממך. אלא, שאומר לנו הרמב״ם, הוא כבר הבטיח התורה שסוף ישראל לעשות תשובה. דהיינו, אנחנו הרי יודעים שיש מחלוקת בגמרא, סנה לצדיקת, האם הגאולה תלויה בתשובה או לא תלויה בתשובה? והמסקנה של הגמרא שהיא לא תלויה בתשובה, שהרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את הגאולה. הרי הרמב״ם בהלכות מלכים אומר שמי שכופר במשיח לא רק בנביאים הוא כופר, אלא אפילו בתורה. כי לפרשת בלעם התנבא על משיח ראשון, דהיינו דוד המלך, ועל משיח אחרון, דהיינו משיח צדקנו. אז הגאולה נמצאת בה בתורה עצמה. אז אם הקדוש ברוך הוא יפתיח גאולה, אז אמרנו, ברור שהוא יקיים. ברור שהוא יקיים, בין שנחזור בתשובה, בין שלא נחזור בתשובה. זה מתחבר קצת לנושא של ידיעה ובחירה. בבחירתנו החופשית אנחנו יכולים לא לחזור בתשובה. יכול להיות שלא, והקדוש ברוך הוא בכל זאת יגאל אותנו. אבל זה גם לא מדויק שאנחנו לא חוזרים בתשובה. שהרי החזרה בתשובה יש לה שתי משמעויות. יש לה קודם כל, את המשמעות הפשוטה, שאנחנו שווים העוונות שבידינו. אבל יש גם משמעות נוספת, שעם ישראל חוזר לעמו, חוזר לארצו וכן הלאה. כמו שאומר המשך חוכמה בפרשה שלנו, ובשובו אל עמו, בטח ישוב אל אלוקיו. הוא נשב לעמו ולארצו, ברור לנו שבסופו שכנו ישוב גם אל אלוקיו, כי זה לא מנותק, זה הולך ביחד. אבל על כל פנים, הגאולה לא בהכרח תלויה בתשובה, שכן אנחנו יפתיח. דיבר על זה בתורתו, וגם בדברי הנביאים, ברור שזה יקרה. אבל מבחינת האמת האמיתית, כיוון שהקדוש, כיוון שהתשובה נמצאת בנו באופן מהותי, אז זה יקרה בסוף. כבר הבטיח התשובה, ושבת עד השם אלוקיך לכם להבטחה, זה יקרה בסוף. כבר הבטיח התורה בסוף, בכל התהליך נגיע בשלב שעם התהליכים הראשונים, אולי לא בדיוק תשובה, חצי תשובה, חלק תשובה, לא תשובה, בסופו של חשבון נגיע לשלב שוודאי זה יהיה בתשובה, שהבטיח התורה שישראל בסוף יעשו תשובה ויגאלו בסוף עם התשובה. זה מחבר אותנו כדרכי למצוא תמיד קשר מסוים להפטרה. סוססיס באשם, כי הלבישני בגדי ישע ומהיל צדקה יעתני. כלומר, הקדוש ברוך הוא תמיד יושיע אותנו. מהותית אנחנו שייכים לישוע, הוא מלביש לנו בגדי ישע. מעיד צדקה, לא חייב, זה צדקה, אנחנו לא בהכרח לריח נעשה תשובה, אבל גאולה לא תלויה בזה, מעיד צדקה יעתנו, ואף על פי כן, זה לא פותר אותנו, זה לא שנגיד טוב, אז יש לנו הבטחה, גמרנו, לא, זה מחייב אותנו עוד יותר דווקא, כן, תיקער אשתותי צמחה, וכגנה זה רואה את עצמי, אך אומר שם בן אשתה, יריד ברור שכער אשתותי צמחה והגנים יוצאים, צריך לעבוד, צריך לזרוע, צריך לשתול, צריך להשקות וכן הלאה. אז באמת אנחנו נוכל לתסיס בהשם לראות את הגאולה במהותה. דהיינו, אנחנו צריכים לעשות את שלנו, בלי שום חשבונות. אם אנחנו נעשה את שלנו בהתערות הדלת נאטה, ממילא הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו בהתערות הדלת אלה, ויגלנו גאולה שלמה במהרה.